היית דרוך וזה וזה, ואיך שאמרו לך, כל הכבוד, כל הכבוד, פתאום איבדת כבר את הריכוז. למה? כי היה לך פחות דרייב לנצח, והפוקוס שלך הלך למקום אחר. תמיד, שני תהליכים קרו פה. תראה, כדי שיהיה לך ריכוז במשהו, בשביל זה אתה צריך לרצות אותו. עכשיו, לפני שנתנו לך את המחמאה, אמרת, אני חייב להצליח, אני חייב להצליח, אתה מבין? אבל, ואז היית מרוכז, דרוך, מרוכז, קשור, אבל ברגע שנתנו לך את המחמאה, אז קודם כל הראש שלך בכלל היה במחמאה. בכלל הראש שלך היה במקום אחר, זה כמו נגיד שקרתה איזו תאונה ואיבדת את הריכוז. אז לא קרתה תאונה שלי, קרתה תאונה חיובית, הפוקוס שלך עבר למקום אחר. אבל דבר שני, ברגע שהפוקוס שלך עבר למקום אחר, גם רמת הריכוז שלך ירדה גם מעוד סיבה. גם בגלל שהפוקוס עבר למקום אחר, וגם בגלל שיש לך פחות מוטיבציה להצליח. אתה מבין את זה? למה? אין לי מטרה פתאום. אין לי פתאום מטרה? כן, אתה אומר, אם אני כבר טוב, בשביל מה להתאמץ? דבר אני כבר לופה עולם. לא, איפה. לא נראה לי ש... יש עוד זווית. מה עוד זווית? רגע, חכו אחד אחד, מה עוד זווית? הזווית שאני רואה יכול להיות שהוא לא קיבל את המחמאה כאמיתית. ואז הוא הבין שזה לא בדיוק זה. הכל יכול להיות. זה גם מזווית מסוימת, גם זה קורה לפעמים מתי שעושה. אני לא חושב, אני לא חושב שזה המצב כרגע. אני חושב... רגע, שנייה, שנייה, חלה. אני לא חושב שזה המצב כרגע. אני לא חושב שזה המצב שלו. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך למה. כי הוא לא אמר, לא היה לי חשק להתאמן. הוא אמר, לא הצלחתי להתאמן. זאת אומרת, הוא עדיין רצה, אבל שהוא לא הצליח להתרכז. הוא לא הצליח, הוא איבד את... הוא לא אמר, ואז לא רציתי יותר לחזור לאימונים. כי אם נגיד הוא היה חווה, אני רק נותן כיוון. אם הוא היה חווה שמחמיאים לו סתם, אז הוא אומר, זה מזלזל בי, אין לי בכלל חשק להתאמן פה, אבל לא שידר את זה. הוא לא אמר, לא רציתי. הוא אמר, לא יכולתי. הוא אמר, איבדתי את הריכוז, איבדתי את היכולת המוטורית, בסדר? זה משהו, אתה מבין את ההבדל, אתה מבין את ההבדל? כן, כן. גם אני בהתחלה חשבתי להגיד לו משהו כזה. אבל אם זה היה בקטע של נפגעתי, אתה חווית שהוא פגע בך, שהוא העליב אותך? זהו, תראה, יש מצב... הוא כנראה רצה להחמיא לי בזה, ומה הוא מחמיא לי, מה זה, ואין לי חשק, אני לא רוצה, אין לי חשק. לא, אבל הוא לא שידר, תראה, כי הוא יכל לשאול, אם החמיאו לי, איך נפגעתי? כי אשקי, כאילו, האמנת למחמאה, כי הרגשת שהיא מזויפת, כי אוהבים אותך עם תנאים, כל הסיפורים. אבל הוא לא שידר, הוא, בדיבור שלי, איתי, הוא לא שידר שהוא נפגע. הוא שידר שגם אחרי שהחמיאו לו, הוא רצה להמשיך, אבל הוא לא הצליח למצוא, הוא איבד את היכולת שלו. וזה מה שעניתי לו, אז עניתי לו תשובה למה, גם כי הראש שלו היה במחמאה שנתנו לו, זה הראש שלו עבד, נגיד דוגמה, אם מישהו הילד שלך, נולד לך ילד, הוא כבר לא מצליח להתרכז בעבודה. במובן חיובי. נגיד דוגמה, לא מת לך ילד, הוא נולד לך ילד, הוא לא יכול יותר להתרכז בעבודה. אבל דבר נוסף, גם בגלל שזה הוריד את המוטיבציה, כי אם אני כבר טוב, אז אין לי חשק להתאמץ. זה מה שאני תדור, ולמה? כי הוא שידר לי שהוא רצה ולא יכל. אם אומר, אני פתאום החמיאו לי ולא רציתי, אוקיי, זה כנראה שנפגעת מזה שהחמיאו לך, אבל לא נפגע. מה אתה רצית להגיד? יש אפשרות שיש אנשים שהם במיטבם כשהם לא מרגישים שיש להם ציפיות. כשהם לא מרגישים שלא מרגישים שהם מצפים, כאילו, אפילו מעצמו אין לו ציפיות. אני מבין מה אתה אומר. וברגע שמישהו מחמיא להם, אז הם נכנסים ללחץ, שעכשיו יהיו להם ציפיות, כאילו מעלים להם את הרב, ועכשיו הם כאילו נצפים להצפי שזה. זה קצת בעייתי, כי הוא מראש הולך למקום שיש לו ציפיות. הוא עולה שלו ציפיות מעצמו, הוא עולה לקרב בשביל ציפיות. אני לא חושב, אני לא חושב שבמקרה שלו, הוא מראש הולך לזירת לחימה. והוא מראש הולך להילחם, והוא מראש יש לו ציפיות מעצמו. אפילו שאמרתי לי, אם הוא רוצה להיות אלוף העולם, הוא אמר למה לא. יש לו ציפיות מספיק. והוא הולך להילחם, והוא מתאמץ וזה. הוא התלונן, למה הוא לא הצליח להתאמץ? זה מה שהוא התלונן. הוא אומר, אני רציתי להתאמץ, רק לא הצלחתי להתרכז. זה רק הוא יכול לדעת אם הוא... לא, רגע, אני אומר לך, תקשיב. כי אתה אמרת כאילו שהוא נלחץ. הוא לא שידר לי שהוא נלחץ, הוא שידר לי שהוא רצה, אבל הוא לא מצא בתוכו את היכולת להתרכז. אני תמיד מחפש בתוך האמירה איפה האמת. לא תמיד מה שהוא אומר, זה באמת משהו... אני מסכים, תראה, הכל יכול להיות. יכול להיות שפשוט מישהו נתן לו אגרוף לפני כן כל כך חזק, שהוא בכלל חשב שאמרו לו שהם יחד החמיאו לו, זה לא החמיאו לך, זה בכלל היה אגרוף. לא נראה לי ש... רק סיכרו לך את הרעת, גם זה יכול להיות, הכל יכול להיות. אני אומר, על אשמח מה שהוא אומר. אתה מבין כזאת? כן, אבל יכול להיות ש... עם כפפות, זה מספיק טוב. אני חושב שיש בספקטרום של הרצונות,
יש איזה... היה לו רצון שם, שהוא יצר לו איזה מתח, מתח עבודה. זה מה שאני גילה. כן, יש מתח עבודה, ופתאום הוא קיבל, כאילו מילית איזה רצון לזה, ופתאום הוא פתח את החשת. אבל יש עוד דבר, מה אני אמרתי לו בהתחלה? עוד סיבה. אמרתי לו עוד סיבה. גם בגלל שהפוקוס שלו יצא. הפוקוס, הפוקוס, הוא איבד פוקוס. זה כתוצאה גם כן מהרצון. לא, אבל זה לא רק בגלל שהמתח עבד המתח. לא רק בגלל שהיה מילוי רצון, אלא גם בגלל שפשוט הפוקוס עבר למקום אחר. גם? זה גם יכול להוסיף שההתנהגות של זה היא לא שגרתית. זה מה שנכון. זה מה שקרה לו, כי אם הוא היה מפרגן לו באימונים... אם זה הכל כרגיל, כחלק מהאימון. אבל ברגע שלא פרגנו לו, ופתאום מישהו מפרגן, כמו מישהו תבוא תקראו להגרף אותך. ואתה בעלם, אתה כל כך רוצה אותה. נכון, אז התבלבלת. וזהו, זה מה שקרה לו. כן, נכון, נכון, נכון. אוקיי, מה אתה אומר? מה אתה חושב? זה שמה מעניין, פתאום זה עבר מאימון ליחסי אנוש כאלה, בני בן המאמן. לא, בתת מודע שלך, שאתה הולך להילחם, תראה, מה אתה אמרת? אתה אמרת שברגע שהחמיאו לך, מה קרה? מה תיארת? ירד הכוח. ירד הכוח. אוקיי, עכשיו, תשים לו, כשהוא אומר יכולת, כשהוא אומר יכולת, פירושו שהוא כן רוצה את הדבר. כי הוא מגדיר את זה כיכולת. לא, אני רק... אם הוא אומר, הלכה לי היכולת, פירושו שבעיניו הוא רצה להיות יכול. הוא אומר, אם הייתי... הוא לא היה נגד זה, הוא רצה והוא לא הצליח. זה לא בדיוק נכון, כי זה גם תלוי. זה גם תלוי בדבר. מה אתה רואה? כי אני לדוגמה... רגע, מה אני אמרתי בכלל? שנייה. מה אני אמרתי? קודם כל, אסביר אותי, אבל תגיד את זה היפוך. מה אמרת? אני לא זוכר. לא, אז זה לא... זה לא עובד פעמיים. מה? לא, אני לא זוכר. זה לא עובד פעמיים. לא, אז אין. בסדר, בסדר. לא, אנחנו אומרים משהו, אתה צריך למרוכז. רגע, מה אמרת? מה ההיפוך? אני אמרתי שהמילה יכול, אני אמרתי שמהצורת ניסוח שלו, ניסיתי ללמוד את מצבו. האם הוא חווה את זה ממקום של אני בכלל לא רוצה להתאמן? נגיד, אם הוא היה חווה את זה ממקום של אני לא רוצה להתאמן, הוא לא היה אומר, איבדתי את היכולת. הוא היה אומר משהו אחר, הוא היה אומר משהו אחר, להגיד, איבדתי את היכולת, פירושו רציתי, והייתי שמח אם הייתי יכול, רק לא יכולתי, כאילו רציתי ולא יכולתי. כן, אבל... רגע, זה נכון? הוא לא מוגבל פיזית באותו רגע. לא, אני אמרתי, רגע, חכה, זה נכון? אתה לא, לא, מה האמת? אתה רצית ולא יכולת, לא? כנראה שפחות רצית, אבל אתה באת במקום של למה אני לא מצליח. זאת אומרת, הוא רצה להצליח. יש לנו עוד אפשרות. אני רק רציתי לחדד לפי מה אני שמתי לב, למה הוא היה לו ראש. לפי מילה יכול, זאת אומרת שהוא כאילו רצה ולא יכול. אז אם הוא רצה, זה אומר שהוא לא, לא רצה. אתה מבין דוגמה? לא, לפעמים אנחנו אומרים שאנחנו לא יכולים, אבל אנחנו באמת לא רוצים יותר. כאילו יותר לא רוצים. הכל יכול להיות, אין לזה סוף. יכול שהוא מלא בהרגשה. ופתאום המאמן אמר לו את זה, אז הוא התמלא בהורמון אחר של ההנאה. וההורמון האחר הזה דחק את האנדרנלין החוצה. יש לו ספירה שאמרנו לו. בגלל, אני מוסיף. בגלל מלאכה. רגע, רגע, חברים, אחד אחד. אחד אחד. אני מוסיף לתשובה שלי, בגלל הרצון לרצות את המאמן שלו. זה מה ש... אני לא חושב את זה. זה מה שהוא אמר קודם. לא, הוא עולה בציפייה. לא, זה מה שהוא אמר, הוא אמר דבר דומה. אני מחבר את זה ל... לפרגון הכללי. אם הוא... אנחנו נקראינו גם לוחמים כאלה של מתגרפים. ברגע שיש פרגון כללי כל הזמן בתוך אימון ורגילי, אז אתה לוקח מהמאמן, אז אין לך בעיה שבכלל אתה עושה. אבל אם אני מצפה שהמאמן יפרגן לי, אבל הוא לא שידר, תקשיב רגע, תקשיב רגע, הכל מבין. אבל הוא לא שידר לי שהוא נלחץ. הוא לא אמר, ואז נלחצתי ואיבדתי לריכוז. הוא לא שידר לחץ. הוא לא שידר לי שהוא נלחץ. אבל הוא עלה עם הריצוי. הוא עלה עם הריצוי. הוא אמר משהו אחר. הוא אומר, פרגן, תראה, לדוגמה, איך אני שמתי לב. אתה אומר, אולי הוא נלחץ מזה שפרגנו לו. אבל כשהוא סיפר שפרגנו לו, הוא לא סיפר את זה בצורה מלחיצה. הוא סיפר את זה בצורה שמחה. שהוא שמח שפרגנו לו, נכון? תבין, אפילו שים לב לזה. כי גם כשהוא סיפר שפרגנו לו, איך הוא סיפר? הוא אומר, אז הוא... החמיא לי, ואז פתאום לא ידעתי מה לעשות. לא, כן, לא. זאת אומרת, כשהוא סיפר את ההחמיא לי, הוא לא סיפר את זה מתוך חוויה של לחץ. אם כשהוא מחמיאים לו, הוא היה לחוץ, אז מה שאתה אומר זה נכון, אבל כשהוא סיפר לי את מה שהוא זוכר שהחמיאו לו, הוא לא סיפר לי שהוא היה לחוץ כשהחמיאו לו. אז אני הבנתי שהוא, אז זה לא בגלל לחץ. שזה יפה, אגב. הוא בעצם, מה שהוא מספר, הוא מספר בעצם על ניפוח שלא מוכר בדרך כלל.
בדרך כלל זה מה שקורה, שאנשים מחמיאים להם, אז זה נותן להם עוד יותר מרץ. תלוי בהקשר, לא תמיד, תלוי בהקשר. למה תמיד? לפעמים ככה. למה אנשים לא מגיעים לאחדות? כי הם חלקית, הגיעו כבר. לא מספיק לי, לא צריך יותר. נכון? בן אדם לא מתאמץ להבין יותר, כי הוא בן אמנתי כבר מספיק. האמת היא שאפשר לבדוק את זה במדויק מה קרה. אפשר לעשות פה עכשיו ניסוי. הוא ילחם עם מישהו, ואז פתאום אני אחמיא לו, ונראה את זה. שלומי, קדימה. לא, אני הצבא, אני מנהל. בלי קונטקט. הוא יכול להילחם עם עצמו, ואתה תחמיא לו ונראה מה יקרה. אם זה אתה מלחם עם עצמך רגע. המלחמות הגדולות זה בשביל. לחם תילחם אצלכם? איזה יופי אתה עושה את זה. למה אתה מפגיש? טוב, רגע, מה שרציתי להראות, מה שרציתי להגיד, אפילו שאני מנתח את מה שהוא אומר, צריך לשים לב, נגיד. כי נגיד לדוגמה, כשהוא אמר, כשהוא סיפר שהחמיאו לו, האם אתה חווית ממנו כשהוא מספר את זה חוויה של לחץ או חוויה של שמחה? אני חוויתי חוויה של שמחה, לא חוויה של לחץ. אני חוויתי חוויה של סיפוק. נכון, אבל זה לא לחץ. אז זה לא לחץ. עכשיו, טוב, אבל אם אני לוקח את הסיפוק, הוא נובע מחוסר. נכון. ועכשיו המורה אמר לו ככה, הוא מילא אותו, תראה, כל חוויה היא כוללת בתוכה את כל החוויות. כן, אבל אנחנו נצא להגיע לשורש התחלת. שנייה, לא. כל חוויה נורא, את האמת, הוא גם מלחץ, הוא גם זה וזה. מצד האמת, הכל נכון. כל התשובות נכונות. הוא גם מלחץ, הוא גם פחד, הוא גם רצה, הוא גם לא רצה, הכל נכון. וגם כשהחמיאו לו... מה? כל פעם שאתה אומר את זה, המנורה. אוקיי. המנורה של זה. של החסרונות? כן. כל פעם בקנת שאני רואה את המנורה, פתאום שיש לכל... אוקיי. עכשיו תסתכל. סיפור של רבי נחמן, שהוא קופץ לו אסוציאטיבית כשאני אומר משהו שם. עכשיו תסתכל. בעיקרון, כל ההסברים שלהם, הכל נכון. בתת מודע שלך, אתה גם נלחצת, גם לא נלחצת, גם זה, גם הכל תשובות נכונות. השאלה מה היה דומיננטי יותר באותו רגע. אז לפי מה שאתה סיפרת, אז לפי מה שפחות הבנתי מה שסיפרת, אז שסיפרת שהחמיאו לך, סיפרת את זה כדבר טוב שקרה לך, אז אמרת, אם החמיאו לי, ועוד שאלת השאלה, אם החמיאו לי שזה כל כך טוב, אז איך יכול להיות שפתאום אני לא מצליח? אז לא שמעתי, יכול להיות שזה היה לך כל כך טוב, שזה ירגש אותך, שזה הוציא אותך מפוקוס. זה אחד. ושתיים, גם שזה הוציא אותך מפוקוס, כי חווית החוויה רגשית מסוימת, היית באיזה שערת רגשות, וזה משהו שם איבדת את הפוקוס, וגם שפשוט איבדת את הדריכות שלך. כי אם אני כבר טוב, אני לא צריך להיות דרוך. עכשיו, מה אתה אומר עליי, סביר עליי? מה אתה חושב? מקובל עליי, מאוד מעניין. לא, אוקיי, הגיוני לך, לא הגיוני, סדר לך את הפינה. כן, גם כאילו ברגע שתוקעתי את המחמאה, אין לי כבר מה לעשות שם. יכול להגיד לו ללכת, אבל אני תקוע שם. מה זאת אומרת? זה קטע יותר. רגע, שנייה, תן לו רק לסיים את המשפט, רגע. זה יפה. תלוי, לא יודע, רגע, בוא נתסביר. מה אתה אומר? שכאילו רגע שהיא הולכת לי את הכי טוב שהיא לא אותו הרגע. אבל כאילו סיימתי. זהו, מה יכולתי לעשות? אוקיי. מה הוא החמיא? מה אמר? גם תלוי גם מה הוא בדיוק אמר. כל הכבוד, עבודה טובה. אז תראה, כאילו כבר נדמה, עבודה טובה, בסדר, מה זה שוב? אני לא יודע, אני אמון עבודה טובה, אני נהיה סופר מאוד יותר יותר. כי אתה, כי אתה רוצה יותר. עבודה טובה, תלוי מה הדרייב שלך, הכל תלוי מה הדרייב שלך. הכל תלוי מה הדרייב המקורי שלך. אבל אם אתה שמת לב פה לדיבור עכשיו שהוא דיבר, עכשיו, זה סוג של נתיחה אחרי מעשה, הוא אומר. נכון. הוא לא אומר את הניגוד, מה שקרה בדיוק, בלי נתיחה חשיבתית שלו. אוקיי. אז פה יש איזשהו פן מסוים שאנחנו לא רואים אותו כביכול בנתיחה שהוא מעביר לנו. המטרה שלנו, זה אף פעם לא בדיוק. יכול להיות שבכלל היה משהו אחר, שנתנו לו אגרוף, אז הוא איבד את ההכרה, ואז הוא קם, אמרו לו עבודה טובה. אז הוא אמר, בכלל עבודה טובה, ואז הוא התפלל למה אין לו כוח, אז בכלל נראה שהוא איבד את ההכרה, וכל יכול להיות. המטרה של ההתבוננות הזאת, שבזמן אמת, כשאומרים לך וקורא, רגע, למה בכלל רציתי? תראה, כי זה דבר מפוחו, היה פה דבר מפוחו. החמיאו לך, זה כאילו אמור לעודד אותך, ופתאום איבדת את היכולת, זה כאילו מה שכאילו ביזו אותך, או כאילו הנמיכו אותך, זה יכול להיות דבר מפוחו. אז התשובה היא כזאת, הדרייב שלך, כדי שאתה תצליח בקרב, אנחנו בודקים מה השורש, כדי שתצליח בקרב, יש שני דברים שצריך. אחד, שתרצה להצליח בקרב, שתיים, שתהיה מרוכז בקרב. עכשיו, בגלל שהחמיאו לך, יכול להיות ש... עכשיו, קודם כל זה הוביל לך, הוציא לך את הריכוז, אבל גם יש גם שתי סוגי מחמאות. רגע, רגע. רגע, אבל יש גם שתי סוגי מחמאות.
יש מחמאה של כל הכבוד תמשיך ככה, יש מחמאה של וואו איזה עבודה טובה אתה עושה, שכאילו סגרנו. תבין, יש גם שתי סוגים. יש את המחמאה שמרכזת, קודם כל המחמאה כמחמאה יכול להיות שהיא בגלל אחד הריכוז. גם המחמאה עצמה יש מחמאה של, שנוגדת את הרצון להתקדם, יש מחמאה שהיא מעודדת את הרצון להתקדם. אני לא אומר, נגיד, כל הכבוד תמשיך ככה, כן, שהייתי ממשיך ככה. לא, כשאומר לך, כן, טוב מאוד מה שאתה עושה, תעשה יותר טוב. כן, כי זה, תבין, אבל הוא כנראה אמר לך משהו שכאילו, וואלה, איפה התעודה? תחתום, תבין, אמרו, אתה עושה לי מה זה, אני אעשה. אבל אם אתה תבין את זה, רגע, אבל אם אתה תבין את זה, אבל אם אתה תבין את מה שאני אומר עכשיו, אז בזמן אמת, אם אתה יום אחד תהיה בקרב, אם ירצו לבלבל אותך, כל מה שצריך להגיד לך, אני אגיד לך כל הכבוד. איך זאת אומרת לך כל הכבוד, אני אגיד לך כל הכבוד. לכן, משהו, עכשיו, אם אתה מבין איך אתה חושב, אז כשקופץ לך כל הכבוד, אתה אומר, לא, לא כל הכבוד, אני צריך למצח עוד. תבין, כאילו אם אתה מבין איך זה עובד המוח, אז כשאומרים לך כל הכבוד, אתה אומר, רגע, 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 כשאמרו לי כל הכבוד,